ב7 לאוקטובר הייתי בבית, אז מאוד מאוד פחדתי, כי הרבה חברים שלי שהיו בדרום נרצחו ואני ממש מתגעגעת אליהם. חזרתי מהקרנות ממש לפני המלחמה, זה היה מאוד מפחיד, עד שחזרתי לחיים הרגילים כזה. וזה ממש עצוב וקשה ומפחיד, כי אני בצפון גרה, וזה ליד הגבול כמעט, זה ממש מפחיד. כשאני פה אני לא חושבת על כלום, אז זה מאוד עוזר לי לשכוח מהכל ופשוט ליהנות ולהיות אני. הכי כיף לי לראות חברות שלי, שלא ראיתי אותן שנה ואפילו שנתיים, ואני ממש התגעגעתי פה לכולם, ואני ממש שמחה לראות את כולם שוב. מה שנותן לי כוח זה כל החברים והחברות שנמצאים פה, שגורמים לי להרגיש מאוד טוב ועוזרים לי בימים קשים. The Camp Simcha is so fun. I love this place so much. I'm so happy to come to here again. I really like this place. It's like my second home. And I love everything about this place. I feel the real me.